שגם אנחנו כרגע באופן שמגיבים, בוודאי לא היינו רוצים שתיפתח חזית נוספת, אם כי, כן, התקיפות מן השבועיים האחרונים, אולי החשש שלנו מתממש, כן, החשש מחזית נוספת מתממש. תראי את המפה, זה כל כך רחוק, באמצע יש את ערב הסעודית הענקית. למה לא לפחד מהתימנים? במהלך השבועיים האחרונים בערך מצפון הים האדום נשלחים טילי אישיות וטילים בליסטיים, והיום נדמה לי גם טיל קרקע וכטב"מים. כן, בהתחלה, כן, עד היום המורדים החות'ים ששולטים באזורים רבים של תימן שלקחו, עד היום הם לא לקחו אחריות על המעשים האלה, אבל היה די ברור שזה נעשה מכיוונם, והיום באופן רשמי הם נטלו את האחריות, ונדמה לי שיש כמה סיבות למעורבות הזאת שאולי במובנים מסוימים היא מפתיעה אותנו. אבל יש את ההיבט אבל זה הכל בגלל שהם עובדים בשביל איראן? כמו שאוהבים להגיד באולפנים פרוקסי? אז אני פחות אוהבת להשתמש במונח פרוקסי, ונדמה לי שלפחות במקרה של תימן, הכותרת הזאת או הביטוי הזה לא ממש מחזיק מים. זאת אומרת, כן, יש שיתוף פעולה, והוא שיתוף פעולה שהולך ומתהדק והוא מתחזק ומעמיק כבר כמה שנים בין החות'ים לבין איראן, אבל אין כאן איזושהי כפיפות שלהם. לא כפיפות, אבל איזה אינטרס אחר יש להם לתקוף אותנו, אם לא בשביל איראן? אז יש כמה עניינים. נדמה לי שהברית שלהם עם איראן היא חלק מהעניין הזה, היא עונה לפחות על חלק מהסיבות. גם מידת המחויבות שלהם לעניין הפלסטיני, הם הצהירו על כך בעבר, ואפילו היו מוכנים בעסקת חילופי שבויים עם סעודיה, להחזיר 2 שבויים אנשי חיל האוויר הסעודי בתמורה לכמה עשרות אסירים פלסטינים, וגם נדמה לי שיש כאן איזשהו רצון לא רק לשמר את הברית עם איראן ומידת המחויבות, ולא רק להראות את עצמם כנושאי הדגל של העניין הפלסטיני, אלא גם רצון שלהם למצב את עצמם במרחב האזורי, ואולי אפילו לאותת לסעודיה.